תודה רבה למזל מועלם, שלום לכם, אנחנו עם החדשות עכשיו כאן בערוץ הכנסת, נתחיל עם הכותרות. ראש הממשלה בנט בביקור בזק באבו דאבי, לפגישה עם נשיא האמירויות הנכנס. נדבר עם ההורים והמורים על המשבר במערכת החינוך. ומה לעשות מול השלב הבא של האומיקרון? מיד נברר. ראש הממשלה נפתלי בנט בביקור באבו דאבי בשעות אלה. הוא כבר נפגש שם עם שייח עבדאללה בן זאיד, שר החוץ. בהמשך עתיד להיפגש עם נשיא האמירויות הנכנס, הנכנס באופן רשמי, רק צריך לומר. והנה הדברים של ראש הממשלה בנט על הביקור הזה. אני נוסע עכשיו לאיחוד האמירויות. אני אביע בפני משפחת המלוכה את תנחומיי ואת תנחומי העם בישראל על פטירתו של הנשיא השייח חליפה בן זאיד, שסייע לסלול את הדרך לשותפות בין ישראל לאמירויות, אותה שותפות שאנחנו מחזקים היום. יניר קוזין ונדב אלימלך, אנחנו איתכם כתבינו, ביקור שוב בזק, בהפתעה, ללא פרסום מוקדם, והנה אנחנו באבו דאבי. כן, בעצם ראש הממשלה נוסע לאבו דאבי במצב, איך לומר, פוליטי מורכב בלשון המתה. אולי התרעננות מדינית חשובה. בדרך כלל רק צריך להגיד, יעקב, שהביקורים האלה כאשר הם יוצאים, אנחנו יודעים פחות או יותר את הכותרת שמספרים לנו עליה, ביקור תנחומים של ראש הממשלה, לדבר על איראן באופן כללי. בדרך כלל יש גם עוד נושאים, כי לא סתם עולה ראש הממשלה לטיסה לאבו דאבי, ועושה את כל הדרך כדי לפגוש את הנשיא בן זייד באיחוד האמירויות. כנראה שיש שם עוד מסרים שצריך להעביר, אפופו דברים אחרים שראינו באיראן בתקופה האחרונה, ההתנהלות האיראנית סביב עניין הגרעין, כנראה שהיה בכל זאת צורך להיפגש, וזה אף פעם לא רע במצב פוליטי קשה, לבקר במדינה אחרת ולהתעברר קצת. כן, לא, לא הכל רק פוליטי, אתה יודע. יש פה כמה דברים אחרים שצריך להתעסק בהם. ודאי, זה מה שנקרא תוספת טובה. אוקיי, נעבור ובכל זאת לפוליטיקה. ימינה, איתנו? כן, ובכל זאת לפוליטיקה, בינתיים כשראש הממשלה נמצא באבו דאבי, אז יש אולי קצת שקט מבחינתו בהיבט הזה, במפלגתו שלו. ניר אורבך, חבר הכנסת היחיד שעינינו של כולם, העיניים של כולם נשואות אליו, לראות מה הוא יעשה, כי החל עם יום שני. אז תשמע, בוא, נדב, בוא נעשה פה הפסקה קצרה, כי אנחנו חייבים לדבר עם מנכלית ימינה סטלה ויינשטיין, של לא תעזוב אותנו לעניינים חשובים אחרים, ואנחנו נחזור אליכם. בואו נקשיב ביחד לדברים שלה. שלום לך, סטלה ויינשטיין. שלום, מה שלומכם? מה זה היה? מה שלומך? מנכ"לית ימינה. לו היית מנכ"לית של חברה פרטית, הייתי אומר שפשטת את הרגל, לא? לא, לא. אני חושבת שהיית אומר שאנחנו נלחמים פה על הציבור של הלקוחות שלנו, להמשיך להביא את התוצאה, בסיטואציה מאוד מאוד לא פשוטה, ואתה יודע שזה לא זר לי. גם במאבק הקורונה בחדרי הכושר נלחמתי בסיטואציה מאוד מאוד לא פשוטה עבור הלקוחות שלי, ואני ממשיכה לעשות את זה. זה סיסמה יפה להילחם עבור הלקוחות, אבל אתם צריכים להילחם עבור חברי הכנסת שבפנים, שמתפזרים להם לכל עבר. באמת, איך בנט הצליח לאסוף אנשים שכל היום רק מחפשים לברוח ממנו? אני חושבת תראה, הסיטואציה, אני לא אנסה ליפות את המציאות. הסיטואציה היא לא פשוטה, יש לנו קואליציה מאוד מורכבת, מאוד הטרוגנית. לא תמיד לכל חברי הקואליציה קהל אחד עם השני, לא תמיד לי קהל עם חבריי ברם, ולא תמיד, אני בטוחה, או במרץ, ולא תמיד לחבריי במרץ ורם קהל עם מה שאני אומרת. אבל קיבלנו החלטה. קיבלנו החלטה לעשות, להמשיך ולעבוד טוב למען מדינת ישראל, לעשות פה ולהשפיע על החיי היום-יום של האזרחים. ואני כן קוראת מכאן לכל החברי הקואליציה, זה לא משהו שקורה אך ורק בימינה, לצערי הקושי הזה מורכב אצל כל הסיעות וביתר סעד בכמה מפלגות, ואני קוראת באמת לכל חברי הכנסת בקואליציה, במיוחד אלו שנמצאים קצת בספסלים האחוריים יותר של קואליציה, שמגלים את הקושי, במידה ולא נוח לכם, אני יכולה להבין, אבל תחזירו את המנדט שלא אתם קיבלתם אותו, אלא המפלגה שאתם נמצאים בה קיבלה את המנדט הזה. הלכה סילמן, הלכה סילמן עם המנדט. זה התנהגות לא ערכית.
זו התנהגות בעיניי לא של נבחר ציבור. אנחנו צריכים לעבוד. אנחנו צריכים לעבוד למען התושבים. זה לא תוכנית ריאליטי שאוספים אס-אמסים מתוכנית אחת לתוכנית שנייה. וקדימה, לא קרה כלום. הולכים עוד הפעם לבחירות. תאמרי את זה להם. אני אומרת, הנה, אני משתמשת בפלטפורמה שלך. זה לא המנדטים שלכם. אתם לא בחסד, אתם כאן בחסד ולא בזכות. הדברים כן. של סילמן, של, שאומרת לאורבך שהיא תחשוף כל מיני אי-סדרים, איזה אי-סדרים מדובר? מה עשו שם? מה פשר הדברים האלה? קודם כל, אני חייבת להגיד שלמיטב הבנתי, היא מכחישה בתוקף שהיא אמרה את הדבר הזה. אני מאוד רוצה להאמין לה, כי האלטרנטיבה של זה, זה סחיטה באיומים, ואם אני לא טועה, סחיטה באיומים זה משהו פלילי. בכל אופן, אני לא רוצה להאמין שזה קרה. האמירות שלה, אני כן יודעת מי זה חברי לסיעה, ניר אורבך. כי לא רבים, למרות שאני מתחום עסקי והייתי בעברים מנכלית, אבל בתחום הפוליטי מי שליווה אותי לאורך כל הדרך, יד ביד, לימד אותי וחנך אותי, זה היה חברי ניר אורבך, ואני יודעת איזה אדם ערכי וישר הוא. שמנהל מסע ומתן אינטנסיבי עם הליכוד על שריון. מה שניר עושה, זה, אני כמעט בטוחה בזה. אתה יודע מה? אני בטוחה בזה. אני רוצה להמשיך לעבוד למען הציבור שבחר בו. אני מאוד מקווה שבסוף הוא יקבל את ההחלטה להמשיך לעשות זאת כאן מהקואליציה. ויש לנו עוד משימות גדולות קדימה לעשות. ואני חושבת שברגע שנרגיש שאנחנו לא יכולים יותר להמשיך לעבוד בקואליציה הזאת, ניקח צעד אחורה. ואני חושבת שזה בדיוק מנגנון השיקולים כרגע של ניר אורבך. האם הוא יכול להמשיך לתרום לציבור שבחר בו או לא? אני כאן מכאן אומרת שאנחנו עדיין יכולים להמשיך לעבוד בתוך הקואליציה הזאת. ואני מקווה שבמכלול השיקולים שהוא מקבל... לא, לא על בסיס יומי ולא על בסיס שעתי. אני בהחלט נותנת לו לעבור את הימים האלה. זה לא יעזור הלחץ. הוא אדם ערכי, הוא בסוף יקבל את ההחלטה הנכונה עבור מדינת ישראל. אבל הם לוחצים. הם לוחצים שם. הם מציעים לו שריונים, תפקידים, עניינים. הם, כמו שאמרתי, אתה יודע, הם בצד השני זה אותה אופוזיציה שבה הציונות הדתית הצביעה נגד הציונות הדתית. זו אותה אופוזיציה שהפקירה 500,000 ישראלים על מזבח הפוליטיקה. זו אותה אופוזיציה שלא אכפת לה לא מנכים ולא מחיילים. זו האופוזיציה. הם... לא אכפת להם לגרור את מדינת ישראל לעוד סבב בחירות, כי פשוט לא אכפת להם מספיק מזה שיש פה אזרחים שבסך הכל רוצים לקום בבוקר, ובסוף לא לשמוע אותנו. הם לא רוצים לשמוע אותנו הפוליטיקאים, נמאס להם מפוליטיקאים, ואתה יודע מי אשם בזה? אנחנו. רק אנחנו. גם אנחנו קצת. לגבי סילמן, למה אתם לא עכשיו אחרי ההצבעות האחרונות, אחרי שהיא... תקעה אתכם עם סיפור שר הדתות, ושלא לדבר על החוק של יוש. למה אתם לא מסוגלים להפריש אותה וזהו? מה קורה שם? מה ההתלבטויות הגדולות? מי עוצר את זה? אז אני אחלק את התשובה לשתיים. אחד, דעתי נשמעה לכל עבר, והיא גם נשמעת חזק וברור בתוך ישיבות הסיעה, ובתוך הישיבות הפנימיות שלי עם יושב ראש המפלגה, צריך להפריש את עידית סילמן, כי כמו שאמרתי, המנדט אינו שלה. אם היא כל כך מאמינה שיש מאחורי הציבור בוחרים, היא לא צריכה לפחד בכלל מנושא ההפרשה, צריכה בראש מורם ללכת בטוח יש מאחורי הציבור בוחרים גדול, ולהתמודד על המנדט שלה. היא כנראה פחות מאמינה שמישהו יצביע לה, ובגלל זה היא כל כך מפחד את מנושא ההפרשה. הסיבה שכרגע היא גם על פי היועמ"ש אין מספיק סיבות, הצבעה אחת אינה מספיקה כדי להפריש, וגם בהמשך, כמו שאמרתי, אנחנו בסוף באנו לעבוד, ויש לנו עדיין משימות, וזה מה שמציגים לי, זה את המשימות, את המשימות שכן צריכים בשביל החיים השוטפים במדינת ישראל, כמו תמ"א 38 שהצלחנו להעביר ממש ביום השני האחרון, שזה בשורה לשוק הדיור במדינת ישראל. המחירים פה בלתי הגיוניים, ואנחנו רוצים לעצור את זה, וזה יעזור לנו קצת לעצור את הקטסטרופה הזאת של מחירי הדיור. אני מקווה שבסופו של דבר חברתי עידית סילמן תתעשת, ותחליט שהסטארט-אפ הזה שהמציאו בממשלה הזו, רגל פה, רגל שם, אני רוצה שהיא תחליט איפה היא, פה או שם. היא לא מקבלת משכורת מאוד גדולה של חברת כנסת להיות דובי לולו ועציץ.
היא הגיעה לעבוד. אז שתחליט איפה היא עובדת, באופוזיציה או בקואליציה. סטלה ויינשטיין, מנכ"לית ימינה, תודה רבה לך. תודה. תודה לכם. חוזרים אליכם, נדב אלימלך ויניר קוזין. מה אני אגיד לכם? נשמעת עובדת עצות, לא? סטלה ויינשטיין. כן. אין מה לעשות, כזה מין. היא מנכ"לית המפלגה, היא מחויבת לנפתלי בנט, אין לה מה להגיד, חוץ מלהגיד את הדברים האלו. כן, וגם זה, בסופו של דבר, אין הרבה פעולות שהם יכולים לעשות, אפרופו עידית סילמן. והחומרים שהיא מחזיקה או לא מחזיקה לטענתה על ניר אורבך, שהיא תפוצץ אותם, אני מתאר לעצמי שגם זה משחק תפקיד בכל ההליך הזה של הפרשתה, ולכן זה בעיקר רצון טוב שלה, של ריינה רינאוי זועבי, של מאזן גנאים, של כולם, או להתפטר או להירגע, אין להם הרבה מה לעשות מעבר לזה. כן, מה קורה שם עם אורבך בינתיים, נדב? כן, אם נחזור לניר אורבך, אז הוא למעשה החל מיום שני האחרון, אז עוברת הצעת החוק יוש, נופלת, היא לא עוברת. הוא למחליט למעשה שכאן, מהרגע הזה, אי אפשר להמשיך עם הקואליציה הזו, אי אפשר להמשיך במצב הזה שחברי כנסת בודדים, בעיקר חברי כנסת ערבים בקואליציה הזו, גם מאזן גנאים, גם ג'ידא רינאוי זועבי, מחליטים אחרת, אין משמעת קואליציונית, ראינו את זה גם אתמול, את ההתפרקות הזו והתרופפות המשמעת הקואליציונית, והחל מיום שני הוא פשוט מקיים שיחות ארוכות גם עם ראש הממשלה ובעיקר עם הילד שקד. הוא מנסה כמובן יחד איתה לתאם עמדות, אבל הוא אומר לה, אני לא חושב שצריך להמשיך ככה בדרך הזו, צריך לפרק את הקואליציה, צריך ללכת לממשלה אחרת, בין אם זה בכנסת הזו, בין אם זה בבחירות. בינתיים צריך לומר, הילד שקד מנסה רק להרגיע את ניר אורבך ולומר לו, תקבל החלטות לא בלחץ, תקבל החלטות כשהדברים רגועים, תחת חשיבה מושכלת. ואני מזכיר לך שיש כאן את השלישייה הזאת של אורבך, שקד וקרה. בינתיים אנחנו רואים יותר את ציר שקד ואורבך שהוא מתחזק. קרה מודיע גם היום בראיונות שונים שהוא למעשה חושב שהממשלה עובדת ופועלת נכון וצריך להמשיך הלאה. שקד מנסה כאמור לשמור את אורבך בינתיים, יושב ראש המפלגה באבו דאבי, כשהוא יחזור ובשבוע הבא נראה מה יהיה. כן. אתם רוצים לעבור למדור הרכילות ולדבר על התמונה שהתפרסמה מהאירוע אתמול בערב? בואו נראה. כן, מתשעות בית השגריר הבריטי הוא מקום להתרועע. יצא לפני איזה 4 שנים דרך אגב. להיות שמה, ובמקרה הגיע נוני מוזס וגם נתניהו, ועוד כמה כוכבים מהפרשות ההם, וכולם נפגשים שם למדשאות בית השגריר. אז כאן זה בני הזוג נתניהו, קשה קצת לראות בצד ימין למטה את הילד שקד, השרה הילד שקד. נדמה לי שאין נמסיס גדול מזה עבור בני הזוג נתניהו מאשר הילד שקד, ופה לוחצים ידיים, הכל מה שנקרא to save the queen. מה שהמלכה אליזבת יכולה לעשות. יפה, רק מלכה כנראה יכולה. טוב, צלחת את מדור הרכילות. תודה רבה לך. עכשיו, בא לשכונה גנרל חדש כנראה. כן. קוראים לו גדי אייזנקוט. צריך לומר, וזה בדגש של כנראה, כי גדי אייזנקוט יכול גם היה להתמודד בבחירות הקודמות, והוצאו לו גם בזמנו, אבל הוא החליט כן לסיים צינון, למרות שהוא לא היה חייב בכך, של כמה שנים, והנה גם עכשיו הוא מקבל הצעות לקראת בחירות עתידיות, אם הם בכלל באופק, הוא מקבל הצעות גם מבני גנץ, כחול לבן, גם מיש עתיד, שקוראים לו לבוא. צריך לומר שגדי אייזנקוט טרם החליט אם הוא יקפוץ אל הזירה הפוליטית. טוב, אם יקפוץ, אנחנו פה מחכים. תודה רבה לכם. תודה רבה, יעקב. קוזין, נדב אלימלך. אנחנו עכשיו עם המשבר במערכת החינוך. אנחנו ואתם. אודליה שיינדורף איתנו מהנהגת ההורים הארצית. שלום רב לך. צהריים טובים. בואי נתחיל ממה שאני מניח כולם מסכימים עליו. צריך לשפר את שכר המורים ואת התנאים ואת רמת ההוראה, נכון? אין ספק, אני מהתומכים הראשיים ששכר המורים צריך להיות כפול ומכופל, אם לא יותר. צריך ליצור ולייצר להם תנאים יותר טובים, וכתוצאה מזה כמובן שהמעמד שלהם יהיה יותר טוב. אבל אם אחרי כל הבלגן הזה, הכאוס שמתחולל במערכת החינוך, המערכת לא תצא חזקה יותר, הכל היה מיותר. אז השאלה, האם אתם או עד איזה מרחק אתם מוכנים להושיט יד למורים במאבקם זה? אנחנו מוכנים להושיט יד מאוד ארוכה ומאוד גדולה, כי בסוף זה הילדים שלנו, אבל גם כן יש לנו אחריות לאומית.
אנחנו רוצים שכר גבוה ומכבד, אבל יחד עם זאת אנחנו באמת חושבים שזאת נקודת הזמן הנכונה לעסקת חבילה הרבה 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 יותר גדולה, כדי שתצעיד את כל המשק ומדינת ישראל ובטח את הילדים שלנו קדימה. לשים פלסטר של 2,000-3,000 שקל זה באמת, זה נחמד. זה לא פותר שום בעיה וגם באמת לא יביא שום מורה. אם אף אחד לא מבין שגם 10,000 שקל זה שכר התחלתי נחמד, אבל אני לא רואה את השורות מתמלות. אם אנחנו רוצים באמת מערכת חינוך חזקה, איכותית, עם תוצאות, יש לנו הרבה הרבה עבודה לשנות. וכן, לצערנו ככה זה עובד במדינת ישראל. בלי השבתות, בלי איומים, לא הולך. כן. שר האוצר ליברמן שם ככה כמטרה מאוד גדולה מבחינתו את נושא החופש הגדול והחגים והתאום בין החופשות לחופשות העבודה. איפה אתם בעניין הזה? דעתנו מאוד קרובה לדעתו של שר האוצר, ואנחנו חושבים שצריכה להיות כאן עסקת חבילה גדולה שכוללת גם את פריסת ימי החופשה החדשים. זו אחריות לאומית ואחריות של משרד האוצר, של ממשלת ישראל ושל משרד החינוך, באמת ליצור כאן עסקת חבילה גדולה שתוציא את מערכת החינוך מהבוץ. כן, בלתי אפשרי יותר שמערכת החינוך תעבוד מעט יומים ביחס למשק, ואנחנו באמת לא רוצים מורים בייביסיטר, ואנחנו גם לא מבקשים שהמורים יעבדו יותר, ואנחנו באמת לא מבקשים מהם, איננו לא צרה בימי החופשה שלהם. אבל אנחנו רוצים מערכת חינוך אחרת. אנחנו רוצים מערכת חינוך שנותנת אפשרות תעסוקה לכל המשק, שמריצה אותו קדימה. וכרגע אנחנו כל הזמן תקועים. אז יכול להיות ששר האוצר מתבצר בעמדה שלו והמורים מתבצרים בקיצוניות השנייה. אבל כל הצדדים חייבים להיכנס לחדר אחד. ראש הממשלה חייב להתערב. כי שתבינו, זה סוף שנה, זה הגרביץ' טיים הכי נחמד של השנה, טיולים, מצגות, כל מה שלא הספיקו, אבל זה לא מזיז באמת לאף אחד. ולכן חייבים לחתוך את זה ולהעביר את המסר. הילדים שלנו יותר חשובים מכל כסף שקיים. צריך לחשוב 30 שנה קדימה, לא על התקציב, רק על התקציב הבא. ולכן זה בלתי נסבל לסיטואציה הזאת. אנחנו באמת יותר קרובים לעמדה של שר האוצר, אבל אנחנו באמת רוצים גם שהמורים ייצאו מרוצים ויהיה להם שכר. ואתם מוכנים, ברשותך עוד מילה. אתם מוכנים להמשיך לספוג עיצומים ואת כל האינוחות הזו שהמורים קופים על המערכת למען המטרה הגדולה יותר? בהחלט, מבחינתי ומבחינת הנהגת ההורים וכל מי שמבין שהמערכת באמת בקריסה ורוצה מערכת יותר טובה וחזקה לאורך זמן, לא לפלסטר של עד הסכם שכר הבא, אני גם מוכנה שהילדים שלי יישבו חודש בבית ולא ילמדו דקה אחת, אבל באמת שתהיה כאן עסקת חבילה אחת גדולה שבאמת תוביל לפריצת דרך. אבל אני רוצה ברשותך יעקב רק להגיד, לא יכול להיות שהאמירה הזאת היא שעמידה לימין המורים במאבק שלהם זה אומר נגד הילדים. צריך להבין, אנחנו בעד המורים, בעד שכר הוגן, אבל משרד החינוך התפקיד שלו גם לזכור שמגיע לילדים שגרה. ולכן האמירה אתמול של משרד החינוך, שהוא כביכול מקבל עכשיו כל עיצומים שיהיו, כל השבתות פראיות שיהיו, כל דבר שיהיה לא מקובל עלינו, כי בסוף הילדים כאן בני ערובה, ולזה צריך לשים סוף. אודליה שיינדורף מהנהגת ההורים, תודה רבה לך. תודה רבה. עכשיו נסכם את השבוע הפוליטי קצת עם רועי, דן ויריב אופנהיימר, שלום לשלכם. שלום, שלום, טובים. והיה חתיכת שבוע פוליטי, רועי, מה השורה התחתונה או הכותרת שלך על השבוע הזה? הרבה מאומה, לא מאומה. למה לא? כי בסוף... כמעט והממשלה עדיין... רגע. כמעט וכמעט וכמעט, אבל בינתיים כבר הרבה זמן זה כמעט, ואני רואה שהם מחזיקים מעמד, דווקא מאוד מרשימים. היכולת שלהם לשרוד ככה. באמת, יריב, מה קורה שם? באמת, מה ההסבר שלך? מה אתה אומר על כל ההתפרקות הזאת? אני מסכים, רואי, בדבר אחד, בשורה התחתונה עדיין אין לנו 61 חברי כנסת שאמרו שהם יצביעו בעד פיזור הכנסת. להפך, גם אלה שעושים שרירים בנושא השטחים ובנושאים אחרים, לא אומרים שהם רוצים להפיל את הקואליציה. לכן, אני לא בטוח שאנחנו שם. אבל ברגע שיש כל כך הרבה רעש, אז העריקים הפוטנציאליים, העריק הפוטנציאלי ניר אורבך,
אני לא מכיר את שיקוליו האישיים, זה משפיע. זה בוודאי שמשפיע ומעודד את האחרים לפרוק עול. ואם אכן זה יקרה, אני חושב שהמחנה שאני חלק ממנו צריך לעשות חשבון נפש אדיר, איך הוא הגיע למצב כזה, ואיך בקלות כזאת זורקים שלטון לפח. אם זה היה נתניהו, הוא היה נלחם עד הרגע האחרון, היה עושה בריתות שלא היינו מעלים על דעתנו, היה מביא את הירח פשוטו כמשמעו בשביל להישאר עוד יום אחד בשלטון. ואני רואה קצת נרפות אצל החברים בקואליציה, קצת תחושה של פטליזם. נרפות זה אנדרסטייטמנט. ועדיין... רועי, בוא נעביר רגע את הכדור לרועי. חכים שחותמים על פירוק. רואי, כל הסחר מחר הזה של השריונים והג'ובים וההבטחות האלה, שחלקן גם הבטחות באוויר, זה עושה לך טוב לראות את כל זה? עושה לי רע מאוד, אבל אתה יודע, יש לזה שני צדדים. יש גם את כל השריונים והתקציבים והג'ובים שהולכים כדי לתחזק את החברים בקואליציה ואת אנשי שלומם. זאת אומרת, יש פה, השיטה הפוליטית שלנו היא בעייתית, היא שיטה שמבוססת, הפכה להיות כזאת עם השנים, שיטה שמבוססת שוחד. זאת אומרת, בן אדם צריך שיקנו את קולו. והבעיה העיקרית זה הממשלות הצרות האלה, שבהן באמת בן אדם אחד, שניים, שלושה, יש להם המון המון כוח בתור מין לשון מוזניים כזאת, וזה מייצר עיוותים נוראים בעיניי. אנחנו מבינים כמה שם מערכת שם תפוקה. אני אקח את זה עוד שלב, יריב. השיטה רקובה. אני חולק עם רועי. אני חושב שכל עוד מדובר בתקציבים לטובת הציבור בכנסת הנוכחית, זאת שיטה מצוינת. טובת הציבור זה בעיני המסתכל. שנותנת ההגנה וייצוג גם לגורמים שהם אינם רוב והם מיעוט. זה לפעמים חרדים, זה לפעמים ערבים, זה לפעמים פריפריה, אני דווקא מאוד תומך בזה. יש הבדל אחד. שריון עתידי. לתפקיד פרסונלי כחבר כנסת, זה שוחד אישי לאותו בן אדם. נותנים לו שוחד בדמות משכורת של חבר כנסת לעוד 4 שנים פחות או יותר בכנסת הבאה. זה שוחד אישי. זה לא פוליטיקה, זה לא חלוקת משאבים, זה לא ייצוגיות, זה לא דמוקרטיה. זה שוחד אישי. ומי שמציע, אני גם אומר את זה למחנה שלי, מי שמציע לחברי כנסת תפקיד בכנסת הבאה, תמורת משכורת בכנסת הבאה, בוא נדבר ברור, תמורת הצבעה כזאת או אחרת, זה שוחד, בעיניי זאת עבירה פלילית. אם עכשיו בני גנץ או יאיר לפיד משריינים את אייזנקוט, זה שוחד? אייזנקוט איננו, זה לא תמורת הצבעה שלו למה, בכנסת. למה? תמורה? לא, תמורה, הוא יתראיין בעיתון ויגיד כמה ביבי גרוע, או ידבר באיזה כנס ויגיד כמה ביבי גרוע היה. אני אענה לך. למה לא, זה סיכור חיובי, לא איך קוראים לזה שלכם. אתה יכול לשחד נבחר ציבור או איש ציבור. לא, אם אתה משחד... שנייה, לא נכון. אם אתה משחד נבחר ציבור בכנסת, ואתה אומר לו, תצביע עבור אי אמון תמורת שריון עתידי, זה שוחד. אם אתה אומר לבן אדם, בוא תצטרף לרשימה ותהיה משוריין, כשהוא לא צריך להצביע בשביל זה, או לקבל החלטה מנהלית ציבורית, כמובן שזה איננו שוחד. זה א' ב'. אבל סתם אני מתווכח איתך בשביל הקטע, תכלס אני מסכים איתך. אתה תקבל 10 שקל ביציאה, כמו שהיו אומרים במדרגות. רועי, כבר העלית את אייזנקוט. מה אתה חושב? שזה ייגמר, כמו שזה תמיד נגמר עם הגנרלים האלה. הם לא סחורה, הם לא מבינים את זה עדיין. כמו עם בוגי, כמו עם אשכנזי. כן, הם לא סחורה. אייזנקוט איש דווקא בעיניי, איש בניגוד לדעה שלי בדרך כלל, לגנרלים דווקא איש ראוי, איש גם היה רמטכ"ל לא רע יחסית לסחורה. וגם איש כמובן ראוי, אבל אני לא חושב שצפוי לו עתיד פוליטי מזהיר, אני לא מבין כל כך את הצעד הזה שלו, אני לא מבין למה, מה הוא חושב שהוא עושה בדיוק, וקצת מוזר לי שאף פעם אף אחד מהגנרלים האלה לא הולך דווקא לימין, זאת אומרת, למה גנץ ומרב מיכאלי ולא סמוטריץ', או לא יודע, למה הוא לא מצטרף לשיקלי? מוזר. חכה לכוכבי. הגנרלים הם שמאלנים, הוא אומר, יריב. אני אומר חכה לכוכבי, יש שמאלנים ויש אופורטיוניסטים, אני לא יודע אם יש גנרלים ימנים,
אבל אני חושב שאייזנקוט, אם הוא ייכנס למערכת הפוליטית, למחנה רק לא ביבי, הוא יכול להכניס כוח מחודש, כי המחנה הזה קצת עייף וקצת שחוק, ולכן תרומתו בבחירות הקרובות יכולה להיות משמעותית, אם זה יהיה ללפיד או לאחרים. אחר כך, היותו חבר כנסת, שר, אני אופתע אם הוא יהיה מטאור שיצליח לעלות בשמי הפוליטיקה, או איכשהו ללכת לאיבוד. וזה שם. נראה לי ששניכם מסכימים. אני חייב לחלוק דווקא כן. יריב פה, אני חושב שמחנה רק לא ביבי במיצוי מנדטים ואחוז הצבעה כמעט מוחלט. אני לא חושב שיהיה פה, אני לא חושב שמישהו יכול כאילו להביא... תראה, אנחנו בונים על שני אנשים. אנחנו בונים על אייזנקוט ועל איתמר בן גביר. מה שביבי, את הפחד שביבי לא מצליח לייצר, איתמר בן גביר יצר. יריב ורועי, תודה רבה לשניכם. נסכם את השבוע הבא בשבוע הבא. ועכשיו נאמר שלום לפרופסור נדב דודוביץ'. ון יעקב. הנה אנחנו שוב פה מדברים על הווריאנטים, כמובן. איך אתה מגדיר את המצב נכון לרגע זה? הקורונה לא נעלמה, היא נשארה, דיברנו על זה הרבה מאוד פעמים. אני חושב שהאתגר הגדול ביותר כרגע זה לעשות דברים שיחזקו גם את מערכת הבריאות מצד אחד, וגם את האמון של האנשים. כל מי ששומע כאן, אני אומר שוב, לכו להתחסן מי שלא עשה את זה. לא סביר שמי שלא התחסן חיסון ראשון, יתחסן עכשיו, אבל כן אנשים שהתחסנו מזמן, וצריכים להתחסן חיסון שלישי או רביעי, זה פשוט מציל חיים. וגם אני חייב לומר שכל ההיבט של לא ללכת חולים לעבודה, לא לשלוח ילדים חולים לבית ספר, דברים שבמחקרים שונים, כולל שאנחנו עשינו בעבר, לפני הקורונה, ראינו שישראלים מצרינו לא מקפידים על הדברים האלה, אני הייתי בטוח שהקורונה תשנה אותנו, חשוב מאוד לראות שבאמת לא עושים את זה עם אנשים חולים, אז להקפיד, לעשות את הבדיקות, אבל יותר מלחיץ אותי, יעקב, כן. מה שקורה עם מערכת הבריאות, המערכת הבריאות מאוד מאוד מותשת, כולם אמרו, הנה עכשיו סוף סוף אנשי בריאות הציבור, אתם בפרונט, אנחנו רואים איך דברים אחרים דוחקים את הכל הצידה. בוודאי, מה חשבת? מה חשבת? רגע אחרי שהקורונה הופסנה, שכחו ממערכת הבריאות, אבל בוא נתמקד רגע בנושא, ודיברת על החיסונים. עכשיו יש המחקר החדש הזה של ביונטק, שלפיו הבוסטרים בעצם מזיקים לטיפול נגד הווריאנטים המתקדמים, זה קצת שובר את כל הכלים ואת כל התיאוריה, לא? לא, אני חושב שאנשים מערבבים בין הנושא של הסיכון להידבק, שבאמת כאן יש לנו בעיה עם הווריאנטים החדשים, לבין הנושא של תחלואה קשה ומוות, שם עדיין לפי כל המידע שיש היום, וגם לפי המחקרים שנעשים בארץ, יש תועלת מאוד גדולה. אבל מעבר לחיסונים, יעקב, אני מדבר על נושא של חיזוק ניטור התחלואה, אני שמח שלא פירקו את המערכות, רצו להפסיק לנטר בביור וכל מיני דברים מהסוג הזה. אנחנו צריכים להיערך לקראת החורף באמצעי ניטור, בדומה למחלות אחרות, כולל מחלות נשימה, לראות איך... כן, אבל אני רוצה להתעכב על הסיפור הזה של החיסון, כי יש פה אינפורמציה די משנה משחק. אם הבוסטרים לא, גורמים... אז אני חושב שצריך להגיד לציבור בצורה ברורה. כן. החיסונים הם בטוחים, הם עוד יעילים במניעת תחלואה קשה ומוות, הם הרבה פחות יעילים כעת במניעת הדבקה. אבל שוב, חיסונים זה לא הכל. למשל, בוא ניקח את נושא המסכות. אנחנו צריכים להבין שמסכות זה דבר שאם משתמשים בו נכון, זה כלי מאוד יעיל, כולל גם למחלות אחרות. לא צריך לחכות עכשיו לחקיקה ולתקנות. אנשים צריכים להבין שכרגע שהדבקה נרחבת בקהילה, ואם מישהו במיוחד שהוא עם גורמי סיכון, זה לא בושה לשים מסכה. דרך אגב, אני מכיר לא מעט אנשים שעושים את זה, גם אם אני נוסע בתחבורה ציבורית מאוד צפופה, זה יכול להיות ברכבת, אני מעדיף לשים גם מסכה. והדבר שמטריד אותי אולי יותר, זה גם הנושא של הלונג קוביד. יש כאן תופעה מאוד משמעותית שנתעסק איתה הרבה שנים. אנחנו ביקשנו דיון במועצת הבריאות שאני חבר בה כבר בפעם השלישית, כי יש שוני מאוד גדול בין קופות החולים השונות, לא ברור עד הסוף המימון של זה, יש את התפקיד של רופא המשפחה והתפקיד של מרפאות כן, המיוחדות. כן, טוב, אנחנו שמנו הרבה בסל הזה, בינתיים
בינתיים נעקוב, בעין פקוחה, אחרי מה שקורה. פרופסור נדב דודוביץ', תודה רבה לך, בריאות. הרבה בריאות, תודה. עכשיו עם הפיד היומי, שלום לך רותם גולן. שלום יעקב אילון. נתחיל באימות רציני שהיה אתמול בין חברי הכנסת שלמה קרעי מהליכוד ואימאן ח'טיב יאסין מרע"מ. האימות הזה גלש מהר מאוד למחוזות נפיצים ואישיים. בוא נראה. תמיד הייתי במקום הזה ואהיה בכל מקום שאני רוצה להיות בו ולשרת נאמנה. בהצלחה מחוץ לכנסת. את כל הציבור שלי. די, באמת, לא שווה אפילו לענות לך. אתה יודע, זהו. אני מבטיחה לך. אז את צודקת, אימאן את צודקת. לא קיים אפילו בכלל. מצוין. בכלל. תודה. שיהיה לך לבריאות. נראה טוב. טוב. בשבילך, שלא יהיה אף פעם טוב. זה מה שאתם מאחלים לכל היהודים במדינת ישראל. זה מה שאתם מאחלים לכל היהודים במדינת ישראל. אתם תומכי טרור. אתם לא צריכים להיות בכנסת. תתביישי לך. את לא צריכה להיות בכנסת. את וכל החברים תומכי הטרור שלך. את וכל החברים תומכי הטרור שלך. טוב, אז לא ראינו את זה, אבל בהתחלה הם התחילו בחיוך, הם באמת היו שם מחויכים, באווירה הרבה יותר רגועה, ופתאום הדברים שם נדלקו. זה קורה כאן הרבה בכנסת. ולחבר כנסת אחר, חבר כנסת אבוטבול רצה אתמול למחות נגד עליית מחירי הלחם. ראינו שאריה דרעי פרסם בתחילת השבוע את הכרזה של ברמן שהם הולכים להעלות את מחירי הלחם. אז הוא רצה למשוך תשומת לב להצעת החוק שלו בנוגע לעליית המחירים, ושלף לחם מעל דוכן הנואמים. זה חוק חברתי ולא עולה למדינה כלום. לחם עבודה, תתביישו. תודה רבה לשר. טוב, מעניין אם עכשיו מחירי הלחם ירדו בזכות הגימיק הזה של חבר הכנסת אבוטבול. ועדיין במליאת הכנסת, אתמול התרחשות מעניינת בין אורלי לוי לחברת הכנסת קארין אלהרר. יש פה איזה חברת כנסת שצועקת. העמדה שלך הייתה נגד. יש פה איזה חברת כנסת שאני לא יודעת למה היא צועקת. העמדה שלה הייתה נגד הצעת החוק. קרדיט, קרדיטולוגיה. לא, ממש לא קרדיט. כל הנציגות שלך להחליף פוזיציה. את היית קודם נושאת את הדגל הזה. מה קרה? נתנו לך כיסא? נתנו לך משכורת? התביישי לך. לא. הפקרת את כל החברתים בארץ. העמדה שלך הייתה נגד הצעת החוק. תודה, חברת הכנסת לוי. את הצבועה הכי גדולה. אני באתי עם כיסא, אני לא צריכה כיסא. נראה שחברת הכנסת אורלי לוי לא כל כך שמעה את ההערה של חברת הכנסת קארין אלהרר, שהיא כבר באה עם כיסא. טוב, ולנושא אחר, אני עוקבת בדריכות אחרי הפוסטים של האקדמיה ללשון עברית, חברים שלי כל הזמן מקבלים מני תיוגים, ויש כמה עדכונים חדשים שרלוונטיים בחלקם גם פה לפוליטיקה ובכנסת. אז נתחיל עם המילה המוכרת, פיליבסטר. מהיום אל תאמר פיליבסטר, יעקב, אמור נאום התשה. וזה לא הכל, יש לנו גם את המילה דמגוגיה, שגם הרבה פעמים אפשר למצוא פה בכנסת. מהיום היא מלהיגות. אם אתה דמגוג, אתה מלהיג כנראה. וגם המילה קונצנזוס, שזאת מילה מוכרת מאוד, הפכה למסכם. נראה מי ישתמש בזה. המילה נפוטיזם הפכה להעדפת קרובים, משהו שבפוליטיקה אנחנו שומעים עליו מדי פעם. אם שמעת פעם על יצירת גוש פוליטי מכמה סיעות, אז זה היום נקרא גיוש, ומה שאולי נראה בקרוב אם יהיו בחירות, זה נטישה של בוחרים את מחויבותם למפלגה, היא נקראת היום פוררות. לא יודעת מי כל כך משתמש במושגים האלה, אבל אלה המושגים אם אתם רוצים להשתמש. וכמובן, לסיום, כל הפטריוטים פה בכנסת, מהיום כדאי שתדעו, מהיום פטריוטיות היא מולדתנות. כן, מילה קצת קשה להגיע, אולי נדבוק בציונות. אבל אלו העדכונים של האקדמיה. אין סיכוי למילה האחרונה, אבל יותר נחמד. תודה רבה לך, רותם. תודה, יעקב. שבת שלום. הנזק של הרשתות החברתיות מתחיל להיערם, ו... מגיע גם לבתי המשפט, כמו תביעה של משפחה מקליפורניה נגד אינסטגרם, שטוענת שהאפליקציה גרמה לבת שלהם ללקוט בהפרעת אכילה. איתנו דוקטור לירז מרגלית, המומחית לרשתות חברתיות, שלום לך. שלום.
קודם כל, איך האלגוריתם של אינסטגרם יכול לגרום להפרעת אכילה לפי הטענה הזו? בואי רק נבין מה רוצים. אפשר רק מלהסתכל באינסטגרם אפשר לקבל הפרעת אכילה, אבל זה שם הטענה היא הרבה יותר מורכבת. הטענה היא הרבה יותר מורכבת, ולמעשה בטענה ישנן שתי טענות מרכזיות. הטענה הראשונה היא, וזה אנחנו יודעים, וזה גם נאמר בחשיפה מאוד גדולה של הוול סטריט ג'ורנל, שככל שאנחנו מסתכלים על אנשים אחרים, על המראה האידיאלי, למעשה זה מייצר איזושהי השוואה, השוואה שאנחנו לא יכולים לשלוט בה. אנחנו תמיד משווים את עצמנו לאני האידיאלי של מה שאנחנו רואים. העניין הוא שמה שאנחנו רואים זה תמיד תמונות שהן גם מפולטרות והן גם מאוד מאוד עשויות, וזה תמיד בנות שנראות טוב, שמקבלות הרבה לייקים, ואנחנו מסתכלים על זה תמיד שאנחנו יושבים על הספה בבית מאוחים בסלון עם איזשהם פירורים של במבה, ואנחנו תמיד משווים את עצמנו לאני האידיאלי, וזה מייצר נזק, ואנחנו רואים שזה מייצר נזק חברתי, אנחנו רואים שזה מעלה את אחוזי הדיכאון, אנחנו רואים שזה מעלה את הצורך באנטי דפרסנטים. זה צד אחד של המשוואה. אבל למשוואה הזאת יש עוד צד, וזה האלגוריתם של אינסטגרם. ובמחקר שנעשה באקדמיה, כדי להבין בעצם איך פועל האלגוריתם של אינסטגרם, ראינו דבר מדהים. ואני חושבת שזה ידהים גם אותך. אנחנו בעצם לוקחים את אותה תמונה, פעם אחת של בחורה חטובה במידות הנכונות, ואני בכוונה שמה מרכאות שאני אומרת במידות הנכונות, ואת אותה תמונה בדיוק, אותה פוזה בבגד ים, בדיוק אותו בגד ים, תמונה של בחורה שהיא ככה קצת יותר מלאה, ואנחנו רואים שאחרי 4 שעות, אינסטגרם פשוט הוריד את התמונה של הבחורה המלאה, בטענה ליתר פרובוקטיביות, ולעומת זאת, אותה תמונה של הדוגמנית קיבלה המון המון לייקים, הפכה להיות ויראלית, ולא הייתה לאינסטגרם שום טענה נגדה. כלומר, האלגוריתם שבעצם מבוסס על בינה מלאכותית, מבין את הטעם האנושי, הוא מבין איזה תמונות יקבלו יותר לייקים, ולצערי, מה שאני רואה ברשתות זה שככל שהתמונות בעצם יותר מתאימות לאיזשהו מראה, שהוא תמיד מראה מאוד רזה, מאוד שדוף, ובדרך כלל גם נשים לבנות יותר מנשים שחורות לצערי, אבל זאת המציאות, והאלגוריתם של אינסטגרם מתעדף אותם. כן, אוקיי. עכשיו אני אשאל את זה מהכיוון השני. יכול להיות שזה יקצין תופעות שקיימות מסביב בכל מקרה. הרי את יודעת שפעם האשימו את הטלוויזיה בזה, לפני זה אני לא יודע את מה האשימו, את הקולנוע, את הרדיו, את הראינוע, הרי תמיד מאשימים מישהו, והשאלה האם זה לא עושה את העבודה קלה מדי. אני לא חושבת, כי נכון, גם הטלוויזיה בעצם האשמנו אותה, אבל אגב, הטלוויזיה בעצם, ובכלל התקשורת והמדיה, אנחנו יודעים שנחקק חוק 2019, חוק הפוטושופ, וכאן יכולה להיות רגולציה, וכאן יש בקרה על מה מותר ומה אסור לפרסם, ואנחנו יודעים שהיום נמנעים מלעשות פוטושופ, אני לא אגיד, ואני לא יודעת ממה להגיד שאין בכלל, אבל יש הרבה יותר מודעות. ראית עיתון בפעם האחרונה? ראיתי, אבל עדיין יש איזושהי רגולציה, וגם אגב, אני כן אגיד שאני מסתכלת כל הזמן ומנטרת, ואנחנו רואים הרבה יותר מקום לנשים יותר מלאות, לנשים שהן לא במידות הנכונות. לעומת זאת, אני כן חייבת להפנות את תשומת ליבנו למה שקורה באינסטגרם. ניסוי שאנחנו עשינו, אני חיפשתי חומר על הפרעות אכילה. מה שקרה, שאלתי שאלה על הפרעות אכילה באיזשהו פורום, כי רציתי לראות מה אני מקבלת. מיד, לא לקח יותר מחצי שעה, בעצם הפיד שלי הוצף בכל מיני פרסומות, לא לרק דיאטות ואיך להיראות טוב יותר, פרסומות ברמה של איך בעצם אפשר לגרום לבולימיה, איך אפשר להקיא בלי שיראו שאני מקיאה, ממש ברמה הזאת, אני יודעת שזה מזעזע ושאנחנו בטלוויזיה, אבל זאת המציאות, וכאן הפרסומות הן מתורגטות היטב, זה לא כמו איזה שלט חיצות באיילון, האלגוריתמים בעצם יודעים איזה פרסומות להתאים לנו באופן אישי, ומפה מגיעה הסכנה. כן, דוקטור לירז מרגלית, אני אודה לך בזאת, תודה רבה. תודה רבה. והכי חשוב, הכי חשוב להפעיל קצת את השיקול דעת, גם כשמסתובבים ברשתות החברתיות, וגם לדבר עם הילדים, שיבינו. עכשיו, 70 שנה להולדתו של הזמר עוזי חיטמן, שהלך מאיתנו בגיל צעיר,
ואנחנו אומרים שלום לפריאל פלג ולארכיון שלו, שלום. שלום יעקב. טוב, אז לא היה היום בחיים, עוזי חיטמן היה מציין היום עם הולדת 70. אז בואו קצת נספר עליו. עוזי חיטמן נולד ב-9 ביוני 1952, והוא היה זמר, יוצר, מלחין, פזמונאי ומנחה טלוויזיה. בין השאר היה שותף בשלישיית טופ ה-A, הנחה את התוכנית חלום עליכם, ואף כתב את שירי האליפות של קבוצת הכדורגל מכבי חיפה בשנים 94 ו-2001. עוזי נולד לזוג הורים ניצולי שואה מאירופה, אך הוא היה ידוע בשיתופי הפעולה שקיים דווקא עם זמרים מהזמר הים תיכוני, כשהבולטים בהם היו חיים משה, בועז שרבי ושימי תבורי. בראיון לתוכנית לגעת ברוח, ששודרה בערוץ הראשון, הוא מסביר איך ובזכות מי, למרות ההבדלים התרבותיים, הוא מצא מקום דווקא בשיתופי הפעולה עם מזמרים מהזמר הים תיכוני. בוא נראה את הקטע. זה תוצר של חינוך. הבית חינך אותי, אבי כך אמר לי, והוא ציטט לי מהמקורות היהודים, עליך לקבל את דעתו של אחר שהיא שונה ממך, כמו שאתה מקבל את זה שפניו שונים ממך. תאר לך שכולנו היינו נראים אותו דבר, זה לא מתקבל על הדעת, כמו שאומרים נבחרינו בדרך כלל, לא יעלה על הדעת. עם זאת, ולמרות שהיה בקונצנזוס הישראלי, עוזי חיטמן לא חשש להביע ביקורת על המצב בישראל, לפי איך שהוא ראה את זה, כשכתב וביצע את השיר בארץ הזאת, על רקע השסעים החברתיים והפוליטיים במדינה, כאשר במילות השיר הוא מדבר על כך שלאף אחד אין בעלות על אהבת המדינה. ויש כאלה שלוקחים מונופול על החוכמה, ויודעים יותר טוב ממני, ויודעים יותר טוב ממך, מה טוב בשבילי, מה טוב בשבילך. ב-17 באוקטובר 2004, כשהוא בן 52 בלבד, נדם ליבו של חיטמן והוא הלך לעולמו. פחות משנה לאחר מותו, בכנסת ישראל הוקירו לו כבוד, כאשר ביוני 2005 התקיים בוועדת החינוך, התרבות והספורט, יום הזמר העברי, ובו יו"ר הוועדה, חבר הכנסת לשעבר אברהם פורז, הקדיש לו חלק מנאום הפתיחה, ובסיום הוענקה למשפחת חיטמן מדליה ועליה תמונתו של עוזי חיטמן. עוזי חיטמן מסמל את אחד האומנים המאחדים ביותר בזמר העברי, הלחן שכתב לתפילה אדון עולם, מהווה יותר מכל את אותו נצח, נצח ההופך את התפילה של כולנו לשיר, ואת השיר לתפילה של כולנו. טוב, לסיום, הזכרנו את שיתוף הפעולה של חיטמן עם זמרים מהזמר הים תיכוני, אז בואו נראה את הביצוע של חברי להקת זה וזה, לשיר עוד סיפור אחד של אהבה שבמקור נכתב על ידי עוזי וביצע שימי תבורי. תודה אפריאל פלג, נזכרנו בעוזי חיטמן, והיה טוב. תודה רבה. תודה יעקב, היה לעונג. אנחנו כבר מדברים על ענייני מוזיקה, אז הערב ב9:30, האזרח פרידמן פוגש כרגלו לשיחה נינוחה ליד האח, את חבר הכנסת אמיר אוחנה. הפעם ככה זה נראה ונשמע. ולסיום אנחנו עם התחזית כמובן, יום חמישי, עלייה בטמפרטורות היום, אבל מחר כבר בהיר וחם מהרגיל, ובשבת שרב, רק בראשון קצת הקלה. תבלו בסוף השבוע הזה, הרבה מים, לא לשכוח כובע. אנחנו נתראה ביום ראשון, ב3, עם החדשות, כאן, בערוץ הכנסת. שלכם סוף שבוע נעים, להתראות.